בפרשת בית חנה יש אחד מהפסוקים המרכזיים בתורה, ואתם הדבקים להשם אלוקיכם חיים כולכם היום. אנחנו עם ישראל בשורש הנשמה שלנו מתדבקים לקדוש ברוך הוא. יש סוגיה מאוד מעניינת בתורה לגבי הדבקות הזאת של עם ישראל להשם על פי הפסוק ואתם הדבקים, נכנס לתוך הגמרא. אמר רב יהודה, אמר רב, מעשה במרכית אחת הייתה גויה אחת שהייתה חולה ביותר, הייתה מאוד מאוד חולה. אמר, אם תעמוד ההיא אישה מחוליה, תלך ותעבוד בכל עבודה זרה שבעולם. אז היא עשתה נדר במשפעה שאם היא קוראת לעצמה אותה אישה, אם האישה הזאת נהיד בעצמה, אם תעמוד ותבריא מהמחלה שלה, אז היא הבטיחה, כאילו עשתה נדר, שהיא תלך להתעבוד את כל העבודה הזאת שיש בעולם. עמדה, אז באמת השם עשה לה להסביר, כי היא לא ידעת מאיפה זה בא, והיא הבריאה, היא עמדה מהמחלה שלה. היא עבדה לכל העבודה שלנו שלא עובדים, אז היא הלכה באמת, היא עבדה את כל הפולחן של כל העבודה זרה שיש בו עובדים. כיוון שהגיעה מפאות, יש עבודה זרה אחת שהיא מאוד מאוסה, שזה עבודה פאות, שפועבים ומוצאים ראי מהפאות, אז היא הגיעה לעבודה זרה הזאת של שאלה לכומרים, במה עובדים זו, איך עובדים את זה? את הפסל הזה, העבודה הזרה הזאת. אמרו לה, אוכלים דרגים, אוכלים טרד, שזה דבר שמשרשר, ושותים שיחר, שזה גם כן משרשר מאוד, ומטריזים בפניה. ואז מוציאים את האי בפני העבודה הזרה הזאת, וככה זה צורת העבודה של העבודה הזרה הזאת של פעול. אמר מותר שתחזור ההיא אישה לחוליה ולא תעבוד עבודה זרה בכלל. אז זה גויה, כן, שעובדת את כל העבודה זרה שיש בעולם. אז היא אמר גם כן לשמוע שמותר שהאישה הזאת, כלומר היא בעצמה, תחזור לעבוד איתה. במחלה שלה מותר היא תהיה עבודה ושהיא לא תעשה עבודה זרה מוסר כמו העבודה הזאת של שתה. עכשיו כל זה הקדמה לתוכחה למחר הסקר של רב יהודה בשם רב. אתם בית ישראל אינם כן, מוכיחים עכשיו את היהודים, אומרים שאתם אוכל, כתוב בתורה המצמדים לברכות, קודם כתוב להצמד ישראל לברכות, אחר כתוב בהמשך המצמדים, שעם ישראל מצמדים לברכות. כצמיד פתיל, צמיד פתיל זה קשר מאוד מאוד הדוק, זה עם שאהבה, דבקות ממש, כצמיד פתיל. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, עכשיו הוא עובר לפסוק שלנו, שזה פרשתנו, כי שתי תמרות הדבקות זו בזו, תמרות זה תמרים, עובדים שני תמרים, ויש כוח מדבק בנוזר של התמרים, אז אם מדליקים את התמרים, זה כאילו תדליק פה, זה לא תדליק ממש, וכמות תחסיד אפשר להפיד ביניהם. כלומר, שהוא דורש שהדבקות שלנו, לפי הפסוק של פרשתנו, ואתם הדבקים, זה הרבה פחות ממה שבני ישראל היו נצמדים, רחמנא ליצלן, דברנו. ככה דורש רב יהודה בשם רב. באמת כאילו משל להשוות, כאילו יכולה לראה תוכחה שאפילו הגוי הזאת לא הייתה מוכנה לעבוד את העבודה המאוסה הזאת, אבל אתם נצמדתם לזה לגמרי יותר מהדבקות שלכם בהשם בחודש הזה עד כדי כך. עכשיו הגמרא ממליכה שהדעה הזאת היא לא הדעה היחידה, יש מי שחולק על ההשוואה הזאת. ההשוואה כאן אומרת שמה שהיינו נצמדים לברכו זה יותר דבקות חזקה מאשר הדבקות שלנו בקדוש ברוך הוא.
אנחנו נרגיש. אבל יש מי שאומר הפוך. כמובן שזה יותר מחלב, שמפרש את זה הפוך. וזה מתניתא, שכתוב מתניסו, תנא, זה כבר מאמר של תנאים. הביהוד הבדה זה, הביהוד הבדה הוא מאמר לו גם כן, תנא ופר. בכל אופן יש כאן בלייטא, שהבלייטא אומרת, המצמדים והפעול כצמיד על ידי אישה. לא כצמיד פתיר, צמיד פתיר זה דבוק לגמרי, כמו שהאדם מאוד מאוד חזק, שהיא ישרה על זה. זאת אומרת שנצמדים זה לא צמיד פתיר, נצמדים זה כמו צמיד, תכשיט, על ידי אישה, על היד, שקודם כל זה נע ונע, זה לא קרוב, ושנית כל בקרוב אפשר גם להוריד את זה, זה כמו צמיד על היד, זה נקרא הנצמדים. זאת אומרת שאין כאן דבקות חזקה בכלל. זה רק כמו צמיד על ידי אישה. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם דבוקים ממש. אבל אתם, עם ישראל, שאנחנו דבוקים בקדוש ברוך הוא, זה דבוק לגמרי, ממש. עד כאן הגמרא שיש פה שתי דעות הפוכות. המהרש"א, אחד מגדולי המדרשים, רוצה להסביר שכל מה שהיינו נצמדים בעבירה, זה בא פה, זה בא לה בגלל מה שהכתוב קודם כאן בגמרא עצמה, שהיהודים עובדים עבודה זרה רק בשביל להתיר להם הוויות. וכאן בעצם מה שרצו, רצו את ההוויות של בנות מואב. הסיפור של דבר פה. עבודות שבאמת צמודים בעצם. וגם מי שאומר, שזה הדעה הראשונה כאן, שזה כמו צמיד פתיר, הצמיד פתיר זה קשור לעבודות, לא לעבודה הזאת. כל הקשר לעבודה הזאת זה רק בשביל הרעיות. ומה שאין כן, שאתם דבקים בקודש ברוך הוא, כאילו החושה של הדבקות הזאת זה בגלל האיסור של הדבקות. ככה המהרש"א מפרש את הדעה הראשונה של הרבי יהודה ושמלך, שהדבקות בעבודה הזרה זה בשביל הרעיון, וכאילו החרישות לעומת זאת של הדבקות שלנו בשם זה גם בגלל שהשם עושה הרעיון, עם כל הרעיון עם גוי. זה פירוש אחד. יש פירוש שני, שזה פירוש של אותם מגדורי המפרשים על ההגדה, קוראים לו אימון יעקב, וכן מה שקראנו קוראים זה הדברה, וזה גם להסיק את הספר אין יעקב, ואחד מהפירושים שם הוא אימון יעקב, וכן איכשהו הוא מסביר את זה. הנצמדים לבעפור כצמיד, לפי הדעה הראשונה, שזה כמו צמיד פתיר, הכוונה כי מידה טובה מרובה ממידה פורענות. כי במידה פורענות לא נענשו עד שהיו נצמדים ממש. ובמידה טובה אפילו בבוקים רק כשתי תמדות. גם חיים כולכם היו. אומר ככה, הוא מתברש גם את הדעה הראשונה במעלות. ללמוד כמה שהקדוש ברוך הוא מעדיף אותנו, שאפילו שאנחנו דבוקים קצת בו, אנחנו זוכים, בגלל שמדובר מידה טובה, זוכים בחיים פרסמיים. ואילו העונש שבא, בגלל שעבדנו את העבודה הזרה של פרעה, הנצמדים לבד פרעה, העונש הזה זה רק כאשר זה דבקות כל כך חזקה כמו צמיד פתיר, שאי אפשר להפריד ביניהם בכלל, אז מגיע לנו. כמו שמתוך זה אנחנו לומדים שמובא מידה טובה של הקדוש ברוך הוא היא מידה טובה. כמובן זה עדיין לא מעתיק לנו מספיק שלפרש את הפסוק ואתם דבקים שזה דבקות חלשה, לא דבקות חזקה. בכל אופן זה כן מסביר שיש פה משהו חיובי שרוצים לומר אחר פנים כלפי שמיא לגבי הקדוש ברוך הוא, שאצלו מובא מידה טובה כלפינו מאשר מידת הפורענות כלפינו.
אחר כך הוא ממשיך ומסביר. ובמתניתא, דתני להפך, הרי במתניתא בבלייתא היה כתוב להפך, שהדבקות שלנו, וגם כן זה מאוד מאוד פשוט, שהדבקות שלנו אומר, דבוקים ממש. תמידה ממש, תמידה לא חשובה, נכון בחציבות. תני, כמו חלק אלו, קוראים לה ממש. תמידה שהכי הכי אוהבים, הרבים, הרבים, ממש. אז כאן יש דוגמה בחזר, שלפי המתנית זה ממש חידוש הפוך, שמש ואתם מבריקים בשם דוקיכם, חיים כולכם ממש, חיים כולכם היום זה דבוקים ממש. אז הוא אומר ככה, מה זה הדבוקים ממש הזה? ספירה לי, תהבה להתאהר מסעיין, אדם מקדש עצמו מעט, מקדשים אותו למעלה הרבה, כיוון שהוא נותן אל ליבו להידבק בדרכי השם, מסעיין לו להיות דבוק ממש, מה שאין כן רעה, פותחים לו ואין מסעיין. מסביר ככה, שלהיות דבוק ממש בקדוש ברוך הוא, זה לא רק מכוחי, אני צריך סייעתא דשמיא. את האדם מקדש לעצמו מעט ומעטה, ובזכות זה מקדשים אותו הרבה מלמעלה, והבא להתאר מסעים לו, ואם יש גם התאבות הבודדתה וגם התאבות הדדאים לו ביחד, אז זה עושה מצב של דבוקים ממש. ממש צריך להיות שני כוחות, צריך להיות כוח מלמעלה וגם כוח שמסייע וגומר וחותם את המעשה מלמעלה. מה שאין כן, המצמדים הרי זו רק זה תאווה. תאווה זה משהו חיצון, בסופו של דבר אצל יהודי, התאווה היצר הרע, זה לא הוא עצמו, זה משהו חיצוני. ומי שבא להתאמה, רק פותחים לו, לא מסיים אותו. כלומר שהשם לא פותם את זה, זה נשאר חיצוני, זה נשאר חלקי. אבל הדבקות שלנו, שאנחנו עושים כל המעמד שלנו להידבק פה, איך הוא מתארץ להידבק פה, להידבק בדרכי השם, ללכת בדרך השם, והקודש הוא מסייע שהדבקות הזאת תהיה דבקות לגמרי, דבקות של ממש, דבקים ממש. עד כאן הפירוש של הגמוניה הזו. עכשיו נאמר קצת איך מסבירים את כל זה על דרך החסידות. אז יש פה שני שורשים, צמד ודרך. יש נצמדים, שהנצמדים הוא בהקשר שלילי, הנצמדים לבעבור. יש שורש אחר, דרק. אותי כתוב פעם ראשונה דרק בתורה. ודבקתי אשתו והיו לבשר אחד. גם קשור לאישו אישה. כמו ששם אמר שהוא פירש את הנצמדים לגבי הבעיות. וגם את הדבקות פירש את זה לגבי קשר בין אישו אישה. הפעם הראשונה שיש לדיקות בתורה זה אכן מדבר בהיסטוריה, שאחר כך כבר טיפה ובהקשר לה. כשלומדים את הדיקות באישה, לומדים את זה משכם, והטיפת נפשו, מדינה בת יעקב, ומעשה שכם מדינה. אז יש דיקות, יש הרבה, כמו ראוי לציין, שבו הדיקות בתורה זה בקומש זורים, במשנה תורה. מתוך 14 פעמים שיש את השורש דרק, התורה 8 זה משנה תורה אחר מהפסוק שלנו. ואתם הדבקים בהשם הלכתם, אתם כולכם. צמד מופיע 7 פעמים בתורה. ודבקות בדיוק כפול, שבן וחצי, 14 פעמים. והרוב הוא ממש דברים. וכאן כותבים ואתם הדבקים בהשם הלכתם. חיים. כולכם היום. מה ההבדל בין הצמד ודרק? כתוב בעבודת השם עמוקה לפי דרך חב"ד. מתחילים להתקשר לקדוש ברוך הוא בהתבוננות. ההתבוננות זה מצד מוח הבינה, שאני מעמיק, מבין לשמוע ולדרך כמה שאני יכול להתבונן. להקשיב
תדרים למסבים של הקודש ברוך הוא. מי שזוכה מתוך ההתבוננות המעמיקה, אז הוא אומר מי מוכן דאמה ומוכן דאבה, ושם החוויה מתוארת כהסתכלות, להסתכלה ויקר ובנקר. שקודם הוא התבונן, בעברית להתבונן זה גם להסתכל, אבל בין השכל שבלב יותר, שזה בינה דיבו, הוא מתבונן, הוא שומע דרהר, ואז שוב, אם הוא זוכר, הוא עולה דרגה, מסתכל ביתר דמות מצד מצד אבא, מצד החוכמה, רוח החוכמה. מי שזוכה עוד יותר, אז הוא עולה מחוכמה לקטע, קטע שכבר עמודה, כלומר מדרגה. הכתר הוא דבקות, אז ככה מתוקח ומתבר בחסידות. כשמתחילים מהתבוננות, זוכים להסתכלות, ואז זוכים עוד יותר בכתר יום דבקות. כלומר, למה אני רוצה? רק להסביר שבנפש דבקות זה כיווי של כל הכתר. כלומר, מי עושה את זה גם? אבל בכתר ידוע שיש תמונות וחיצוניות. התמונות של הקטע זה תעמודות, וזה שום החסידות, החיצוניות זה בעצמות. שביחסית, ההבדל בין צמד להיצמד, והיצמד גם בהקשר הרע, להיצמד לספר לדבר פרעון, לבין דבקות, אם זה בדבק בישתו, אם זה ואתם הדבקים בשם בכתר, חיים באופן היום, שדבקות מרגיש את התעמוד של התמונות הקטע. אילו להצמד למשהו זה מתוך רצון תקיף, שזה חיצוניות של הקטע. עכשיו, יש דיון מאוד מאוד מעמיק בחסידות. מה גובר על מה? הגם שהרצון זה החיצוניות והתאמין זה החיצוניות, אבל לפעמים הרצון הוא יותר חזק, יותר צמיד פתיר מאשר התאמין שיותר חזק. עכשיו, כדי כך שהרצון גובר על התאמין. זו הדעה הראשונה של כאן. של רב יהודה בשם רב, שהנצמדים לדרך אור זה יותר חזק אפילו מאתם הדקים בשם בכתר, זה יותר חדש. אבל יש גם להפך, יש את העמוד ובמיוחד שורש התעמוד, שבראשון בראשון הכוונה והחסידות קוראים לגר דעתיק, שזה תעמוד נעלם בעצם הנשמה, רק מתקדה כאמונה פשוטה, שזה ממש ואתם רביתים, זה נקרא דבקים ממש. זה אין ארוך יותר גם כן מכל רצון. אם בכלל רצון חיצוני, כמו שאמרו שהיית רואה, זה רק החיצוניות של המציאות שבה יהודי. אז אם כן, כל המחלוקת כאן, בין רב לבין המתניתא, הברייתא, זה מה גובר, ואיפה בדיוק הדבקות כאן נמצאת, האם הדבקות הוא בזד דעתיק, או שהדבקות הוא בגר דעתיק. אם הדבקות זה בגר דעתיק, שזה אמונה פשוטה, אז אתם הדבקים לשם עליכם, חיים כולכם ממש, חיים כולכם היום, דבקים ממש.